מורה מהאגדות, כתבה ריקי זקן. המורה שלי היא מורה מיוחדת כזאת, מורה מהאגדות. לכיתה היא נכנסת עם ספר ומחברת, בוקר טוב את כולם היא מברכת. וחיוך לה מעולם אחר הוא אבקת הקסם שהיא מפזרת מגדר אל גדר. המורה שלי היא מורה מהאגדות, אין עוד מורה כזו, היא מיוחדת. את החיוך הזה כל היום על הפרצוף היא שומרת, היא יודעת לעשות את זה, כי היא מורה מהאגדות, אין עוד מורה כזו. יש לה סבלנות להקשיב, גם במצב רוח פחות חביב. גם אם ילד אחד מרגיש רחוק מהשיעור, היא מחייכת, זה ברור, ושואלת, מה הסיפור? כל תלמיד שלה מרגיש מוגן, היא מחייכת כל הזמן, גם אם היום מעט עקשן, מנומנם ומעונן. המורה שלי היא שמש, ואנחנו הכוכבים. את המורה הזו אנחנו אוהבים.